ערב טוב לצופות ולצופים, וערב טוב ליהודה שלזינגר, כתום כתמיד. כן, במקרה יצא לי ככה היום. במקרה. מה שלומך, ערל סגל? מעולה, היום קיבלתי חיסון שני. מברור. היום בצהריים. אגב, באתי למרכז החיסונים בגבעתיים של מכבי, והיה ריק. היה ריק. אם בחיסון הראשון היה צפיפות ודוחק ויותר תורים, הפעם הגעתי שתי דקות. אז בשלושה ימים האחרונים, דרך אגב, זה כבר ככה, ובגלל זה, וזה כבר צף מעטים, כאילו צף מהשטח אל משרד הבריאות, ובגלל זה הם הוציאו את ההוראה, שממחר זה פתוח לכולם. עכשיו, זה דבר שהוא game changer, כי ברגע שאתה תחסן גם את הצעירים, גם את ה... נגיד הורים. כן. מי שולח עכשיו ילדים לגן? פחד אלוהים. פחות, לא, אבל זה פחות או יותר גילאים של 25 עד 35. אבל הם ידבקו, אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחר. אני מותר לי לכעוס, כי בהתחלה אני תמיד כועס. תכעס. יש לי קטע כזה שאני מדליק את עצמי, ואני אומר דבר כזה. אני מבין את המאבקים הפוליטיים. אני מבין את כל הדברים וכולי, ואנחנו במערכת בחירות. אבל רבק, פוליטיקאי אחד שאיננו נתניהו ואיננו מהליכוד או מהמפלגות שקרובות לגוש הימין, לא יצא וקרא לאנשים להתחסן. לא לפיד, לא ליברמן, שאצלו בכלל, טוב, זה, המפלגה שלו זה בכלל סיפור... מכחיש הקורונה המפלגה שלו, מה אתה מדבר? כן, כן. אני אתן את הרשימה, אתה... אני אומר, אבל נניח, אותו אני עוזב בצד. לפיד, בנט, סער, מפלגת העבודה, מרב מיכאלי ואחרים... למה אתם לא קוראים לאנשים ללכת להתחסן? תגידו לאנשים ללכת להתחסן, זה מציל נפשות, לא? פוליטיקה. אבל זה חיים. זה שעושים פוליטיקה, והתקופה הזאת היא תקופה פוליטית נוראית, אני אגיד לך למה. כי כל דיון בוועדת חוקה למשל, כן. שבו צריך להעביר תקנות של סגר, סגר מציל חיים, מתחיל להיות, תחשוב מה קורה שאתה שם פוליטיקאים, בחדר שהוא מצולם, הוא משודר, כולם, ובתקופת בחירות. זה הרי, באמת, זה פשוט, היית צריך לראות את זה שבוע שעבר, זה פשוט היה קטסטרופה. אתה רואה את האנשים עושים הצגה למצלמות, וזה בדיוק מה שאתה מדבר עליו. לא, זה, אבל, זה, אבל אתה... אני מקבל, אבל אנחנו במלחמה. תאר לעצמו, שווה בנפשך שאנחנו במלחמה קיומית. אתה יודע, הקמפיין הזאת... של נתניהו זה קמפיין חיסוני. נכון, אבל... ושאר ראשי המפלגות לא מוכנים לתת אבל לו את זה. אבל תבין, זה מגיע לאבסוד, שנייה. גם במחיר של באמת חוסר אחריות ציבורית הכי אני אתן לך דוגמה. אחד הדברים האבסורדים ביותר ששמעתי בימים האחרונים, זה שמעתי כתבים מדווחים שהאינטרס של נתניהו שתהיה תחלואה נמוכה ביום הבחירות. מה? כאילו, איך בכלל מעיזים להגיע? הרי מה, יש מישהו שזה לא האינטרס שלו? יש פה מישהו שרוצה שתהיה פה תחלואה גבוהה ביום הבחירות? מה, אתם נפלתם על השכל? נדפקה לכם הקופסה? התנתקתם מחללית האם? חברים, זה חיים ומוות, אנשים מתים, אנשים בגילים שלנו, אפילו יותר צעירים ממני. נפטרים, נחנקים, מתים על המיטות. אתה יודע, לאורך כל הזמן אמרנו, כל הזמן שואלים, רק לא ביבי, זה כאילו מה רע בזה? זה אתה אומר, אני רוצה אפשרויות אחרות. אנשים לא מבינים שזה מטמטם, זה מחלחל. זה מחלחל אל תוך כל דבר שהוא... אז הנה, אני אראה לך את הטמטום הכי גדול, תסתכל. זה ציוץ של מאיר מרציאנו, אני בדרך כלל לא מצייץ, מראה ציוצים של כתבים של ערוצים אחרים, אבל הוא העלה פה מתנגני חיסון בפייסבוק, אתה יודע מה הם עושים? הם קוראים להזמין תורים לחיסון ולבטל אותם ברגע האחרון. זה לא, זה לא מטומטם, זה פלילי, זה מסוכן, זה דבר שבלתי נתפס. אתם מסכנים לא רק את עצמכם, אתם מסכנים את הקרובים שלכם וכולי. ואני באמת, אני לא מצליח להבין איך יכול להיות שאנחנו באמת, שפוליטיקאים מכל גווני הקשת, זה היה צריך להיות קריאה. אז אני אתן לך. לכו להתחסן. קודם כל, אתה צודק ב-3,000%. אני חושב שגדעון סער, נפתלי בנט, יאיר לפיד היו צריכים לפתוח כל בוקר. הם התחסנו אגב. בוודאי. יאיר לפיד היה בין הראשונים. הוא כבר היה בחול מחוסן. כן. אני חושב שהם היו צריכים לפתוח הם את היום שלהם, וכל קריאת בחירות, כל פעם שהם מקבלים מצלמה, להגיד, חבר'ה, התחסנתם, תלכו להתחסן, כי זה באמת לא עניין פוליטי. ודבר שני, תראה, עומדת לך מפלגה כמו ישראל ביתנו, עם 7 מנדטים פחות או יותר יציבה בסקרים. מקום הראשון של אביגדור ליברמן קרא להפר הנחיות. מקום שני, עודד פורר, לא מצאתי שום דבר. מקום שלישי, יבגני סובה אמר שהחיסונים מבזבוז כספים. מקום רביעי, אלי אבידר, הלך להפגין עם מכחישי קורונה. מכחישי קורונה. הלך להפגין איתם. מקום חמישי, יוליה... מיליקובסקי. מיליקובסקי, הודיע שהיא לא תתחסן. וזה...
אתה יודע, 5 מקומות ראשונים, במפלגה עם 7 מנדטים, זה לא צחוק. ואלה אמורים... והם מכחישי... אתה יודע, זה יוצא... והם אמורים להרכיב את הממשלה יחד עם שר ובנט. אגב, יש גם בשורות, אנחנו עוד מעט נדבר על זה, אני מקווה שנדבר עם אחד מהגיבורים. יש איחוד בימין, בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר מתאחדים, אבל עכשיו, לפני שנדבר גם על הדברים האלה, ועוד רבות, ואיתנו, בואו נראה מה יש לנו בתוכנית. הערב בסיפור המרכזי, עיריית ירושלים נגד מנדלבליט. לאחר תמיכתו של היועמ"ש במעל מחאת השמאל בירושלים, נציגי העירייה תקפו את עמדתו בבית המשפט והאשימו, מנדלבליט התהפך ב-180 מעלות. יממה לסגירת הרשימות לכנסת ה-24. רשימת הפורשים מתארכת. בציונות הדתית עדיין מנסים להגיע לחיבורים. מיד נהיה עם שר המודיעין אלי כהן מהליכוד. הירי הקטלני בתמרה. אלפים השתתפו בהלווייתו של אחמד חיג'אזי, שנקלע לחילופי ירי בין עבריינים למשטרה. במגזר הערבי טוענים לאוזלת יד של הרשויות בטיפול בפשיעה. הלינץ' שנמנע ברגע האחרון. תושב ירושלים מותקף בביתו. המשטרה שחררה את החשודים. וגם נערה שהתלוננה במחש נגד שוטר שהכה אותה במחאות על מותו של אהוביה סנדק ז"ל, הושפלה בחקירתה במשטרה. הסיפור המרכזי מתחילים. ושוב, ערב טוב לצופות ולצופים, ולא בכל מהדורות חדשות יש את הזכות להגיד את זה, וערב טוב ליהודה רגל קרושה שלזינגר. אבל אנחנו ממהרים להגיד גם כן שלום לשר המודיעין, חבר הכנסת אלי כהן, ליכוד. שלום, שלום אדוני. שלום, ערב טוב. ראשית, קראנו פה בתחילת המשדר, ואנו, איפה המנהיגים של כל שאר המפלגות הפוליטיות שיקראו לאנשים להתחסן? זה נראה לי, זה לא נראה לך מוזר שאנשים שהתחסנו בעצמם, בנט, שר, לפיד, לא קוראים לאנשים ללכת להתחסן? אתה יודע, נראה לי שבסתר ליבם הם מאוד רוצים שאנחנו נחשל בקורונה, מכיוון שאולי ככה הם הצליחו. אני גם רוצה לומר לך... אמירה קשה מאוד. בואו נודע על האמת. אתה חושב שלפיד, שר ובנט רוצים שאנחנו נחשל בקורונה? אתה יודע, אני ראיתי אותם, שאף אחד מהם אגב לא האמין שאפשר לבוא ולפתור את משבר הקורונה. אגב, מה אמר לפיד? לפיד אמר בינואר היו 5 חיסונים. אגב, הוא התבלבל, היו 5 מיליון חיסונים. שחל אמר את המילה מיליון. גדעון סער דיבר על המודל הסלובקי, שטויות. אגב, הספר של בנט לא ראיתי בדיוק, שהפך לזה רב מחר כזה או אחר. ואנחנו ראינו שמי שבא ועשה טלפוני, ואתה יודע, שכן אמרו, ביבי מתקשר, ביבי עושה, כן. מדינת ישראל... אכל למנכ״ל פייזר את הראש. אכל לו את הראש, אבל הביא את התוצאה. כן. ובסוף היום מדינת ישראל תהיה המדינה המערבית הראשונה שמנצחת את משבר נגיף הקורונה. אתה בטוח, אתה לא צריך להיזהר עם הבידור. המוטציות עושות בנושמות. קודם כל, גם המוטציות שיש עכשיו, גם המוטציה הבריטית וגם המוטציה האפריקאית, זה בא ונותן פתרון. נכון להיום בבוקר, יותר מ-50% מהאוכלוסייה בישראל, האוכלוסייה... בת חיסון כבר התחסנה, יותר מ-3.2 מיליון ישראלים. באירופה, הכלכלה חזקה, בארצות הברית, רק יכולים לבוא ולראות. ואנחנו רואים עכשיו באירופה שואלים את הצבא, איך יכול להיות שישראל עושה ופועלת ומשיגה? והדבר הזה יחסוך חיים של אלפי אנשים. אנחנו נהיה הראשונים שנפתח את המשק. תשמע, רק היום הודיעו בחלק ממדינות אירופה על סגר לעוד 3 חודשים. אנחנו היום בלילה נתכנס בממשלה כבר לדבר. ומה יהיה? אני זוכר את הדיווחים שלו. זה נראה כאילו קרב, שוב, קרב פוליטי בתוך ישיבת הממשלה, שכחול לבן מובילים קו שכל מה שהמומחים של משרד הבריאות, הרי סך הכל, אם אני מבין נכון, ראש הממשלה זה לא רעיונות שלו, הוא מביא מומחים, המומחים פורסים את משנתם. משרד הבריאות. משרד הבריאות, ואז כחול לבן, הפעם קודם, מי הביאו? את זה מהסרט של אורלי וגיא, נכון? את פרידמן. את הרופא. כן. פרופסור פרידמן. לא, אבל היום למשל כחול לבן כבר פרסמו את התוכנית שלהם לקראת יום ראשון, לקראת... מה יש שם? אז תשמע. זה משהו נורמלי? זה מנהל תקין? אבל הדבר הכי הזוי היה אחרי שיבת הממשלה האחרונה, הם באו ואמרו שהליכוד פועל באופן פופוליסטי, כאשר כל הגורמים המקצועיים אמרו, עד יום ראשון, מיום ראשון באופן מדורג, אנחנו לא רוצים להגיע בשום תנאי לנושא של סגר רביעי. ועכשיו אנחנו מדברים על כל יום בין 100 ל-200 אלף מתחסנים, שזה מגדיל את הדבר. מדברים על פתיחה, מדברים לעשות את זה בצורה מדורגת. עכשיו אני חושב, אבל, הם לא עוברים את אחוז החסימה, ולכן הם רוצים להיות בכותרות, ולכן הם אומרים דברים מוזרים, כן, דברים מוזרים. כן, אבל השר כהן, צריך לצלול גם לנתונים עצמם. אומרים אנשים בערים ירוקות,
שכבר התחסנו, למה בשבת הקרובה, אם יהיה מזג אוויר טוב, אנחנו לא יכולים לצאת עם הילדים לטבע, למקום פתוח. התחסנו, העיר שלנו ירוקה, למה אנחנו צריכים לסבול בגלל בני ברק או מודיעין עילית? אז קודם כל, אנחנו ראינו שהמודל הדיפרנציאלי הוא לא עובד בצורה טובה. ולכן, אבל יש כבר בשורה, אתה יודע, במדינת ישראל, אנחנו רואים את האור בקצה המנהרה. אנחנו כבר מדברים בשבוע הבא על חזרה מדורגת. קודם כל נזכיר שכל העסקים מתחום התעשייה, מתחום השירותים בישראל היו ופעלו. וגם העסקים שיש בהם התגודדות של קהל, כמו בתי קפה, אולמות תרבות, אירועי ספורט, אנחנו הראשונים, אתה יודע, באירופה, לדעתי, מי שחובב ספורט בעונה הקרובה לא יהיה... סגור, רגע, אני הולך איתך. ישראל זה יהיה. ואני אגיד, אתה יודע למה זה יהיה? זה יהיה בנושא הזה בזכות, כן, נתניהו, תגיד חפר. חפר, אבל בנושא הזה הביא את התוצאה, ואני רוצה לומר לך, אנחנו כבר מדברים על הבחירות שיהיו אחרי הקורונה, ואני שואל אותך, מי יוכל לבוא לטפל טוב יותר, גם בנושא של האבטלה, והצגתי תוכנית לראש הממשלה, מי יוכל לטפל טוב יותר? אלא, טוב, נגיע, נגיע, נגיע לזה. נתניהו או לפיד, בעיניי התשובה טוב, ברורה. טוב, אבל אנחנו, עכשיו אנחנו, אני רוצה להישאר איתך בישיבת קבינט, ישיבת הממשלה הערב על נושא הקורונה, אתה מעריך שהסגר יימשך עד יום ראשון, תצליחו לשכנע את בני גנץ, כאילו לא לת... כי התחושה היא שמאוד מאוד מפחדים משישי שבת, שזה יהיה פריצה כללית של כל הגדרות. דבר הכי מוזר שיש. אנחנו נמצאים בממשלה פריטטית, שבה הליכוד עומדת עם 30 מנדטים פלוס, ומצד שני, מישהו אחר שמחזיק בחצי מהכוח, שנכון עכשיו בסקרים, 4 מנדטים. בסדר, אבל יש הסכם, זה הסכם. לא, אנחנו מכבדים את ההסכם. ולכן החשש שלנו, שהוא רוצה לעשות דברים פופוליסטיים, על מנת לבוא ולהישאר בכותרות. מה זה פופוליסטי? הוא רוצה לפתוח את הגני ילדים? אתה יודע, זו דרישה שהציבור כבר... מה, אבל אני אגיד לך, מה זה לפתוח את הגני ילדים? גם אנחנו רוצים לפתוח את הגני ילדים, ואנחנו אומרים, אגב, גני ילדים... אפשר לפתוח את הגני ילדים? לא ייפתחו ביום שישי. אנחנו מדברים בשבוע הבא, מיום שני, גני ילדים עד וכיתות עד ד', י' א' י' ב', ואני אומר בנושא הזה, שכבר יכולים להתחסן, ואנחנו אתמול... יש גיבוי של משרד הבריאות לרעיון שהכיתות הנמוכות ייפתחו, כלומר, זה מקובל עליהם? כן, אני רוצה גם להגיד למה. זאת בשורה? קודם כל, 90... כן, תכניסו את זה. 90% מהנפטרים והחולים קשה מעל גיל 50, ולכן ראש הממשלה בא ואומר אתמול וקורא לאנשים, צאו להתחסן. והנה אני אומר לצופים שרים אותנו, אני יצאתי להתחסן. אמא שלי כמובן הלכה להתחסן, אשתי מורה בבית ספר, גם היא הלכה להתחסן. זה הפתרון שלנו, הדבר הזה מציל חיים של אלפי אנשים. תגיד, אתה מסכים עם נתניהו, שככל שהקורונה יורדת, הליכוד עולה, וההפך? קודם כל, אנחנו עכשיו, הקורונה בהחלט מהווה נושא מרכזי במערכת הבחירות. אגב, היו לנו הישגים מדהימים במהלך השנה האחרונה. אתה יודע, אם אתה מדבר על 4 הסכמי שלום, עם איחוד האמירויות. נדמה לי שהיית באחד מהסכמי השלום עליו. סודן, אתה יודע, אני הייתי לפני שבוע בסודן. כן, בסודן. הייתי שם בסודן. אגב, אני חייב לספר לכם, מתקשר אליי מיכאל קליין, יושב ראש בית הדין של הליכוד, ביום שישי, אומר לילי, אני זוכר שהייתי חייל בתעלה, והכינו אותי מה קורה שמגיע חייל סודני גבוה, אתה יודע, הם מאוד מתאפיינים בגובה שלהם. אני הגעתי לשם, נפגשתי עם אל בוראן, עם הנשיא. אגב, סודן הייתה ציר של הברכות, איראן, סודן. כן, אבל יש לנו שם, אני אשאל אותך, נגיד במדינות אחרות, הנה, בוא נעבור בתנועה חלקה לכלכלה, לפני שנגיע לישראל, סודן, מה יכול לעניין את ישראל בסודן? מה יותר לנו מזה? דובאי, היה כיף, יש דיונות, סודן, אתה יכול להצטרף למלחמת אזרחים. אתה יודע, הדבר הזה יוצר יציבות אזורית. אם אתה מסתכל על המפה, ישראל, מתחתיה מצרים, מתחתיה סודן. הדבר הזה למעשה מביא יציבות אזורית. אני הסברתי להם ודיברתי איתם, אני חושב שהם גם מבינים, אל בוראן נשיא הוא איש רציני. הם דחקו משם את איראן. כל מדינה שאיראן פעלה בה, הרסה את אותה מדינה. תראה את החיזבאללה בלבנון, תראה את הג'יהאד בעזה. ולכן, למעשה, המעבר שלו להיות פרו-אמריקני, פרו-מערבי, הדבר הזה משנה את המזרח. גם עם הממשל החדש, כי ראינו, אתה יודע, רגע, שנייה, אתה רץ מהר אפילו יותר מאיתנו. קודם כל, לגבי סודן, לפני שנקנה, יש איזושהי אפשרות, איזשהו סיכוי למצוא פתרון לבעיית המסתננים בדרום תל אביב עם סודן? קודם כל, חד וחלק. אני שמתי את הנושא הזה על השולחן, ואנחנו מבחינתנו, ואני לא מתבייש, מדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, אנחנו רוצים רוב יהודי. מדינת ישראל היא לא מדינת כל אזרחיה, ואנחנו במסגרת התוכנית מקדמים את חזרת הסודן. שאלה אחרונה, תן לנו פה סקופ נעל למחר לגבי הגשת הרשימות, ששת השריונים המיועדים לראש הממשלה. קודם כל ראש הממשלה. בליכוד, מי יהיו הפנים החדשות בליכוד? קודם כל הליכוד, יש את הנבחרת הטובה, האחראית, המנוסה, ראינו את כחול לבן עם 33 או 36 מנדטים. זיו שילון מצטרף. שזה התפוצץ. אני אומר לך עכשיו ראש הממשלה,
בנושא הזה. זה כל שחק פוקר, אתה רואה, אתה רואה את זה, אני מסתכל על הפנים שלו. אולי אתה תצליח, אני לא... לא, אני מפחד ממנו, אמרתי לך למה. אבל אתה יודע, אני רוצה לשאול את עצמך והצופים שלנו שישאלו את עצמם. שצריך לבוא ולדון בהסכם הגרעין, מי יוכל לעשות את זה יותר טוב? נתניהו או לפיד שהאמין בהסכם הגרעין הגרוע. אבל אתה לא מפחד מהאמריקאים, עכשיו שביידן בא, עצר את עסקת ה-F-35, יש מי שמדבר גם על מרוקו שהוא יעצור את ה... שהוא יביע התנגדות לסיפוח של סערה המערבית. יכול להיות מצב שבו אנחנו נעמוד שהמדינות הללו שחתמו איתנו הסכם השלום לא יקבלו את האתנן האמריקאי ואנחנו נשלם את המחיר? להערכתי לא. והנה אני רוצה לומר לך משפט שאמר לי נשיא סודן אלבורן בפגישה ההיסטורית שהייתי שם. הוא אמר, יש לי אינטרס לעשות שלום עם מדינת ישראל. היום מדינת ישראל עושה שלום תמורת שלום, שלום מתוך עוצמה. כל הפרדיגמה של השמאל שאמרה, בלי חלוקת ירושלים, בלי מדינה פלסטינית, לא תוכלו לבוא ולעשות את זה. והנה, אנחנו מוכיחים שזה עושים את זה. אנחנו מוכיחים שאפשר לעשות תהליך מדיני. ולכן הדברים האלה מאוד משמעותיים. גם ליציבות, אתה יודע, איחוד האמירויות, דיברנו מיליארד שקל מסחר בין המדינות בחצי שנה הראשונה. זה נתון שהוא נתון מדהים. הרי אנחנו חייבים, אומרים לי לסיים, אבל בכל זאת, יש בשורה, אתה יודע, יש לנו כמעט מיליון מובטלים, נכון? אנחנו מדברים על כמעט מיליון מובטלים, חלקם בחלט, חלקם לא בחלט. יש בשורה? בהחלט כן. מטעם משרד הכלכלה. כן, אני אומר לך, אני גם שהייתי משרד הכלכלה בשנת 2019, הייתה אבטלה נמוכה ביותר, מתחת ל-4%. תכננו 10 צעדים, ואנחנו נוכל להחזיר את האנשים לעבודה. אגב, יאיר לפיד אמר שלא מבין בכלכלה, האמת בנקודה הזאת אני מסכים. משפט אחרון על הלין שעוברת אורלי לוי כשמנסים לשריין אותה? קודם כל, אני אומר דבר אחד, נתת מילה, תעמוד בה. ולכן, אם ראש הממשלה נתן מילה לאורלי, צריך בנושא הזה לבוא ולראות ולעמוד. ואני מקווה שהחיבור היום, אגב, ראיתי את הצביעות של יאיר לפיד, שתוקף את החיבור בין סמוטריץ' לבן גביר. אגב, זה אותו לפיד שרצה להקים ממשלה עם הרשימה המשותפת. אגב, הוא הולך להקים ממשלה עם מפלגת העבודה, אני מניח עם לפיד, יצטרך מפלגת העבודה, יצטרך להיות איתה. כן, מספר 7 שמה. שמענו את מספר 7. לדעתי, אמרה התבטאויות יותר קשות ממה שבן גביר אמר. אני לא יודע איזה תמונות יש לה בבית, אבל זה לא ענייננו, אנחנו רוצים להיפרד משר המודיעין, חבר הכנסת אלי כהן, ושהבנים שלנו יצאו מהר, שיזכרו את העוצר. יצאו, שלושה שבועות, קדימה גולני. יאללה גולני, תודה רבה אלי כהן. ביי חברים. ועכשיו, כמו שהבטחנו, סיפור מדהים מבית המשפט בירושלים, היום, בוא נראה. הבוקר התקיים בבית המשפט המחוזי בירושלים, דיון בעתירתם של אנשי אין מצב, המבקשים צו מניעה כנגד עיריית ירושלים, המבקשת לפנות את המאהלים הבלתי חוקיים שהקימו במקום. כזכור, לפני יומיים הצטרף במפתיע היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט לצידם של המפגינים וכנגד עיריית ירושלים. בדיון הבוקר תקף בחריפות בכוחה של העירייה עורך הדין אשר אמרם את היועץ המשפטי לממשלה. בין היתר התייחס אמרם למכתב ששלח הייעוץ המשפטי של העירייה, אשר נציגי היועץ המשפטי לממשלה כלל לא טרחו לקרוא. הופתענו לראות את העמדה הזאת, הייתה התכתבות בעבר, ואחרי תקופה של שנתיים שקיימנו דין ודברים מול היועץ המשפטי לממשלה, נשלח מכתב שאומר שמסיבה טכנית ראו אותו, אך לא דאגו לטפל בו. אמרם הוסיף וביקר, טעויות קורות, אך לא כאשר חצי שנה מתנהל הליך משפטי. התנהל דיאלוג, ואנחנו מסתמכים על עמדת היועץ המשפטי לממשלה, שהוא בעצמו הציג. לפי אותה עמדה נכתב הנועל העירוני העדכני, ושלשום שינוי של 180 מעלות. לדבריו, הנועל גם נכתב לאחר ייעוץ מעמיק, וכי מעבר לדברי ביקורת, היועץ כלל לא הציע חלופות. האם היועץ המשפטי לממשלה כלל ביקר במקום תא אמרם והוסיף, כעמדתו החדשה של מנדלבליט, סותרת לחלוטין דברים שהוא עצמו השמיע בעבר, ונעלים שכתב. צירפנו לבית המשפט תמונה, ואני שואל, האם ככה צריך להיראות רחובים חפצים? היועץ המשפטי של העירייה טועה גם, כיצד היועץ מנדלבליט מתייחס במובהק, אך ורק לצד אחד של המתרס. יש משיבים עותרים, שאומרים בצורה אמיתית שזה פוגע בהם, וכל אלה לא קיימים. הגענו למצב שבתוך מתחם מסוים שריק שלטוני, בתוך הבועה הזאת, אפשר לעשות הכל. בתגובה הודה נציג היועץ המשפטי לממשלה והשיב, כי אכן ליועץ מותר לשנות את דעתו. האם בית המשפט התייצב לצידם של מפגיני בלפור והיועץ המשפטי לממשלה, או שיבחר להקשיב דווקא לזעקת התושבים ולעמדת הייעוץ המשפטי של הרשות המקומית? ימים יגידו. זה לא פחות ממדים שלז. אני אגיד לך למה.
כי קודם כל, מדובר באותו יועץ משפטי לממשלה, כאילו, פה, היועץ המשפטי, אני אסדר את המילים שלי, היועץ המשפטי של עיריית ירושלים יוצא נגד היועץ המשפטי לממשלה, כלפי ההוראות הקודמות שלו, אומר לו, מה קרה, למה שינית את דעתך לגבי כל העניין הזה, כל הנושא הזה של המעל והמחאה בירושלים. לאותו יועץ משפטי לממשלה, מנדלבליט, אני מזכיר לך, שמי שאמרה לו פרשת משפטים בושה, היא נעצרה בשבת, נלקחה בשבת בניידת, והתיק שלה נשאר 9 חודשים פתוח. באותו מקום... אנחנו עדיין לא יודעים מי נתן את ההוראה לעצור אותה. כן, הם מנסים לשחק דה, אבל כאילו, תשמע, הוא ידע שהיא נעצרה, מול העיניים עצרו אותה. בוודאי, אתה יודע שאני ציפיתי שאחרי הסיפור הזה, במוצאי שבת, או יומיים, או שלושה אחר כך יבוא היועץ המשפטי לממשלה ויגיד, לא ידעתי, אבל אם זה ככה, אז בבקשה, נא לסגור מולה את כל... זה מה שהיועץ המשפטי, האמת, מנש, אז זה לא עניין של מנש, אבל אני שואל, תראה, מצד אחד, תשמע, סלזיקה, תסביר לי איך יכול להיות שמצד אחד בירושלים, במחאת בלפור, המחאה שאהוד ברק אמר שהיא נועדה להשפיע על השופטים במשפט נתניהו, הוא אומר את זה בריש גלי, במחאה הזאת, אם מנדלבליט מוכן, אתה יודע, לשחק את ה-all yard, כאילו, לתת את הכל, לא מספיק גזי בו, מעל, ההפגנות עד 11 בלילה, ראינו מה קרה, מה קורה שם אתמול, באמת מטריפים את שכונת רחביה, ולהזכירך, בשנות ה-90, אותו בגץ קבע שמותר להפגין מול רבין שעתיים ביום 500 איש ולפנות את הכל. ופה... מול הבית שלו, אלדד יניב, אז החבר שלו, לא זוכר מזה היה, נעצרו ונעזקו, כן. כי הם התקרבו מעבר ל-500 מטר לבית שלו. עכשיו, זה דבר מדהים. אתה יודע מה, בוא נדבר קודם על מנדלבליט, ואחר כך נדבר על המפגינים, כי זה גם סיפור שמוציא אותי מדעתי. אבל איך זה יכול להיות? איך יכול להיות? כמה מוסר כפול יכול להיות לבן אדם, כשאתה מצד אחד מרחיק את כולם מהבית שלך, ומצד שני נותן לכולם באמת את כל מה שאפשר לתת, להפגין מול מישהו. בזמן מגפה! ובזמן שהגשת נגדו כתב אישום. כן. נגיד, סתם נגיד. ועכשיו יוצא שהוא הולך נגד העמדת שלו עצמו. אבל לראה, הסיפור של ניגוד העניינים, איך אתה יכול לתת החלטות בדברים כאלה, שאתה הגשת נגדו כתב אישום, ואתה יודע שהדברים האלה הם... תגיד לי, מה זה ניגוד העניינים? היועצת המשפטית של המשטרה נשואה לאחד מהאנשים שהוא ממארגני הפגנות. זה סיפור אחד. והדבר השני שהוא באמת הכי מטריף. תקשיב, אני גר בפתח תקווה, לא רחוק מהמשפטית. וזה משפט סיום. אני אומר לך, עוברים שם ההפגנות, ברגע שהם עוברים, הם גם יש להם עניין, הם באים טופים, וזה פשוט קטסטרופה. אני אומר, עזבו יועץ משפטי, עברו הכל. אתם אנשים, באמת, אנשים מהאליטה של הציבור הישראלי. אין לכם לב. אין לכם לב. אין לב. יש שם אנשים, תינוקות, קשישים, זקנים. אין לכם לב. פרסומות. חזרנו, ערב טוב, צופות וצופים, ואיתי יהודה שלזינגר, ועל הקו, ועל הקו, ועל הקו. נו, תפריח. אחד המחותנים בחתונה שלא האמנו שהיא תקרה, אני כבר התייאשתי. שלום לעורך דין איתמר בן גביר, עוצמה יהודית. שלום, שלום, שלום. ארוס, אל ארוסה, תגיד, אפשר לברך על המוגמר, כן? כן, ברוך השם, השבח לבורא עולם. תראו, אנחנו עוד מקווים מאוד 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 שגם הצלע הרביעית תתייצב ותגיע הבית היהודי, שזה מפלגה חשובה מאוד. עזוב איתמר, לפני הכל, איך האכלת אותנו ב-24 שעות האחרונות, אה? איזה תרגילים עשית לכל התקשורת. איתמר בן גביר והתקשורת, תקשיב, הוא מסובב את כולם ככה עליהם. אתה מספר לי על איתמר. 48 שעות הוא כבר מפמפל לכולם, אני מצלצל לסמוטריץ', הוא לא עונה לי, סמוטריץ' לא עונה לי, פאק, סוגר איתו. איתמר, מה קרה? אני רוצה להגיד לכם משהו אחד, שום דבר לא היה שקר, אתם מכירים אותי, הכל אמת, הוא באמת קשה. עד הצהריים, לא, בצינות. עד הצהריים, מה קרה? מה, ביבי לקח את הראשים שלכם ודפק אותם אחד בשני? מה קרה שהסכמתם? אני חושב שבצלאל, שברוך השם, יש לו אחריות ומנהיגות, הבין, יחד עם בעצם כל מי ששותף לחיבור הזה, תנועת נועם החשובה, וכמובן אנחנו בעוצמה יהודית, שהחיבור הזה הוא חייב, הוא מתחייב. או איתמר, או שהוא עושה, הוא משתמש בך כתרגיל על חגית משה. את עושה לנו פלאבות, את עושה לנו... מה, נראה לך שזה לא יצא? אל תהרוג אותנו עכשיו, אתה יודע, אנשים קבלים את כיף לב. אבל תראה, מה היה המהלך הפוליטי? נכון, איתמר? סמוטריץ' מפעיל לחץ על חגית. הנה, לא צריך אותה, חתמתי עם איתמר. עכשיו, היא צריך לזכור... לא, אני לא רואה את זה כך. כל אחד שם מפעיל לחץ על השני... היה ביניהם מסע ומתן, עדיין יהיה ביניהם מסע ומתן, ואני אומר גם הערב הזה, אני חושב שחגית ראויה, רצויה,
נשמרו שם בבית היהודי מקומות חשובים מאוד. יש בבית היהודי אנשים דמויות יקרות, דוד יהיה שם, את בחור שהוא כל כך... טוב, פרגנת, דבר, איתמר, מה קיבלת? איזה מקום, איתמר, דבר איתנו במקומות. אנחנו קיבלנו את המקום השלישי לעוצמה יהודית, המקום השישי לנועם, המקום העשירי ב-11, אחד לעוצמה יהודית ואחד לנועם. ואחד זה לאליהו הנביא, הבנתי. רגע, ומה ההבטחות, מה חלוקות התפקידים? ההבטחות, אני אגיד לך, ההבטחות הן דבר אחד, שאם אנחנו גדולים, ואם אנחנו משלימים את הממשלת הימין, כן, אז בעזרת השם פעם ראשונה הימין באמת יהיה ימין. אחלה, ואיזה שר אתה תהיה? זה המטרה. ואיתמר בן גביר, השר ל... השר לאיכות הסביבה. חבר'ה, החליפות, אני, יש לי חליפות של עורך דין. אין לי עדיין חליפות של שר, הכל בסדר. תגיד, איתמר, באמת, בשאלה האחרונה, כי הראל תכף רוצה לחתוך אותי. אתה בטוח שנגיד, עכשיו תלכו גם עם חגית משה, אתה בטוח שאתם עוברים את אחוז החסימה? כי אני אגיד לך את האמת, הסקרים לא עושים לכם, לא מבשרים טוב בעניין הזה. לזינגר, הסקרים, כל סקר שבדק אותנו ביחד, נראה שאנחנו עוברים בגדול את אחוז החסימה. מה זה בגדול? כמה? שישה מנדטים, הייתי סקר של שבעה, תראו, אני לא מתבשם. אבל הציבור רוצה את האחדות, הציבור רוצה את החיבור, זה חיבור בכל מיני גוונים, בין כל מיני סוגים, זה חיבור חשוב. ואני מקווה בעזרת השם שהחיבור הזה הוא יהיה חיבור מנצח, הוא ינצח את הבחירות. אוקיי, לא, אנחנו כמובן לא נעשה פה תעמולת בחירות לחברים שלנו ואנשים. אני רק יכול להגיד לך שאם אתה מקבל שישה מנדטים, רגל קרושה עליי. אוקיי, גלה, גלה, הוא מדבר יידיש איתמר, הוא יותר זה. עורך דין בן גביר, אתה יודע, מה שאנחנו אומרים לכל מועמד פוליטי שמגיע לכאן, שיהיה בהצלחה רבה. שהשם יפנק אותך. שהשם יפנק אותך, יפה. ואת מי שיפנק אותנו עכשיו, לא פחות, זה הלל ביטון רוזן, שנמצא בכנסת עם דיווח משם. השידור אליך, הלל. שלום, הראל, ערב טוב. אז אנחנו נמצאים כאן בכנסת ישראל, מחוץ לחדר בו. מגישים את הרשימות לכנסת לפני זמן קצר. תקווה חדשה בראשות גדעון סער הגישה את רשימתה. אין הפתעות יוצאי דופן, כמובן ביחד עם המצטרף החדש מהיום, אופר ברקוביץ'. בהמשך למה שקורה כעת בציונות הדתית, בהחלט מדובר בסיפור המרכזי להערב, אז עוצמה יהודית ומפלגת האיחוד הלאומי, ביחד עם כמובן נועם, חותמות על שיתוף פעולה, ואני מצטרף, הוא בעצם מגבה את דבריו של איתמר מקודם, באמת עד שעות אחר הצהריים לא הייתה איזושהי פריצת דרך שהבשילה במסע ומתן, לבסוף הבין בצלאל סמוטריץ' שעם חגית משה הוא באמת מתקשה להגיע לאיזשהו סיכום, הוא פונה אל איתמר בן גביר, השניים יושבים ותוך זמן קצר למעשה מסכמים על השיתוף פעולה ביניהם. היו כבר כל מיני השערות, אולי בסופו של דבר אופיר סופר יקבל איזשהו שריון בליכוד, שעכשיו אנחנו יכולים לדווח לכם ככה, שבסביבתה של חגית משה מדברים, אולי בסופו של יום היא זאת שתקבל את השריון ברשימת הליכוד. אז זה אומר שהיא לא יושב ראש משותף, מוקדם רגע, להגיד. אם זה קורה, היא לא יושב ראש משותף, וזה מקום אחד לבית היהודי, בערך, בוא נאמר, שלז, זה המקום ההגיוני, אין... גם כל אחד, גם מנדט אחד לבית היהודי זה הרבה. שתיים לחגית משה. לא, אם לא, הם אומרים לא. הוא אומר פה הלל שיכול להיות שחגית משה תיכנס לה. שיהיה משוריין בלכו. אני לא רואה מי עוד. טוב, זה מעניין. עוד חדשות. אנחנו מדברים על אזור המקום ה-28, שאולי ככה ינסו לצרף את חגית משה ולהביא כמה עשרות אלפי קולות. או שעדיין בסופו של דבר, עדיין המקום השני באותה רשימה מאוחדת בין נועם, עוצמה יהודית ואיחוד לאומי. עדיין יש שלך. הלל, יש חדש לגבי שלח, זליחה, כל אלו, התפתחויות בשעות האחרונות? כן, לגבי פרופסור זליחה, אנחנו, לפי מה שאני מבין, הוא עדיין בטוח שהוא יוכל להביא את הארבעה המנדטים המיוחלים, ואנחנו לא שומעים על איזשהו איחוד בסביבתו. שלח, מיכאלי, חולדאי, כרגע כן יש איזשהו מסע ומתן. מרב מיכאלי מתעקשת על כך שחולדאי יגיע אל המקום השני, אופר שלח גם יקבל איזשהו מקום ריאלי, אבל הם למעשה יהיו חלק מתנועת מפלגת העבודה ולא יגיעו בנפרד. אבל אז אנחנו נכנסים לחוק כן. מימון מפלגות, וחולדאי מפחד להישאר עם חובות, כמו גם אופר שלח. כן, למרות שאנחנו ראינו שלא גובים את החובות האלה כל כך. הלל, ביטון רוזן, תמשיך להביא לנו חדשות מהכנסת, אם יש משהו נפרוץ אליך, תודה רבה. ועכשיו איתנו על הקו
בשידור, יעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי שלנו, אתה דרשת את זה, לא דרה, אמרת שבלי האיחוד הזה אין שום אפשרות לימין להגיע ל-61 מנדטים. The deal is done. קודם כל, אני שמח, זה באמת למי ששוחר מה שנקרא את הרצון לממשלה ימנית, מי שרוצה משילות משפטית, מי שרוצה ארץ ישראל, זה יום באמת חשוב. אני גם אמרתי בתחילת השבוע, אני חושב שאצלך הראל שבלוק טכני הוא דבר שהשניים האלה, סמוטריץ' ובן גביר, צריכים לחשוב עליו, ואני חושב שטוב שהם עשו שהם חברו יחדיו, גם אם זה בבלוק טכני, גם אם נתניהו משלם מחיר, הצורך הזה לא לאבד קולות והסיכוי להגיע ל-61 הופך היום לקצת יותר מוחשי. הדרך עוד ארוכה, יש עוד קמפיין בחירות, אבל מה שהיה צריך לעשות, נעשה, וזה דבר מאוד חשוב. תגיד ברדוגו, אנחנו יכולים להיות בטוחים שמפלגה של בן גביר וסמוטריץ' עוברת את אחוז החסימה, בוודאות? התשובה היא לא, אבל בטוח היינו יכולים להגיד שאם הם רצים בנפרד, הם לא עוברים. אבל עכשיו הסיכוי יותר נחשב, ואני חושב שנתניהו לא יצמיד קשית לקבוצה הזו, אפילו ינסה לעזור להם עם כל מיני מקבצי ציבורים שיכולים להצביע בעבורם, והסיכוי הזה הוא סיכוי יותר חזק מאשר הריצה המפלגת. זה אחד ועוד אחד, לא שעושה 1.5, אלא עושה 2.5. אגב, אנחנו, אז יש חיבור בימין, יש, איך אתה רואה את המצב בשמאל? שם, האם הם יהיו בתפקיד המפלגה המבזבזי מנדטים? שלח, חולדאי, זליחה, יש איזה תזוזה שם? אפשר להגיד הערב שהמפלגה, מפלגת הישראלים, שגם השם שלה כבר לא שלהם, מפלגת הישראלים כבר לא קיימת. אני לא רואה את רון חולדאי רץ. חובות המיליונים שהוא גורר מהקמפיין הזה, מהפרה-קמפיין שהוא עשה, ירדפו אותו עוד ימים רבים גם בעיריית תל אביב. אני חושב שיהיו פה סיפורים מרתקים, אבל אני יכול כמעט להגיד בוודאות שרון חולדאי יצא מהמרוץ. אופר שלח, יש סיכוי, יש סיכוי, בעיקר כשאנחנו רואים את כל המטיפים. דיברת איתי אתמול על ההוא דרוקר, כן? כן. הראל, דיברת איתי על ההוא דרוקר שמטיף, כן, על הגינות ופוליטיקה. אתיקה, אתיקה. עומד היום ומנסה לדחוף אתיקה, כן? האפיפיור עם האתיקה הגבוהה. רביב דרוקר, איך אתה אומר? זה לא אותו דבר, זלד. זלד. אז ההוא שכתב איתו ספר, כן, עשה איתו תוכנית טלוויזיה, אז ההוא עכשיו מנסה לדחוף אותו, ומסביר למרב מיכאלי כמה, אתה מבין, כן. אתיקה עיתונאית, כמעט כמו המקור המשטרתי ב-103, ובמעריב בן כספית. אתה כאילו, עשינו פה, נדליק שריפות, לא, זה בסדר, אני אוהב את זה. אחלה, גם הוא צודק. לא, למה נדליק שריפות? אני אומר את האמת, אתה מבין? אתה היית פעם מקור משטרתי? מה? רביב דרוקר זה רק דן בלט, הוא לא פרשן פוליטי. אני עדיין מחכה, ויום יבוא, ואנחנו נחשוף את מה שהיה, את הסודות שמסתתרים בתחקיר גבעתי. אבל זה עוד יבוא. ברדוגו, ידידי, יקירי, שיהיה לך יום נעים, ומחר יום חדש, ונראה מה יקרה בערב. תודה רבה. תודה רבה. ועכשיו סיפור, לדעתי מקומם. שלום ליאיר קיאתי. ערב טוב. אתה הותקפת בביתך בירושלים, בשכונת שמואל שמעון הצדיק, שייח ג'ראח מוכרת גם. בוא נראה תוך כדי את הסרטון, אין אומנם קולות, בוא נראה מה קורה שם. אם כן, בוא תתאר לנו, מה אנחנו רואים? בעצם רואים פה את המשפחה של השכן שלי, שגונבים לי בתדירות דברים מהחצר. כן. ובעצם כשאני באתי ודרשתי מהם את השולחן שלי שהם גנבו לי, ואמרתי להם שהם גנבים, אז שם, וזאת אשתך שם. נכון, כן. בורחת. בעצם יש לנו שתי כניסות לבית, וברחנו מהכניסה האחורית. פה הם כנראה לא אהבו שקראתי להם גנבים, אז הם עושים את מה ש... ומה עוד חוץ מזה? גם הרביצו וזה עיקו ממש? ברוך השם, לא הצליחו. לא הצליחו. אתה רואה, הנה... אוקיי, ואתה מתלונן למשטרת ישראל, כי זה מה שאדם נורמלי עושה. התלוננתי גם על הגנבות, ובעצם גם על התקיפה, הגנבות. הגעתי לתחנת המשטרה, ואמרו לי אחרי חודשיים, עוד לא הזמנו את החשוד לחקירה בכלל. יש לנו עוד 4 חודשים, זה על הגנבה, על התקיפה.
שוב, עכשיו עבר חודש וחצי וסגרו, כי בגלל שהעזתי להגן על עצמי ולרסס... תגיד, זה סתם הצלנות של המשטרה, או שהעובדה שכאילו, אתה יודע, אתה עם חזות ככה דתית, חרדלית, וזה לא מתיישב עליהם כל ה... לוקחים את זה לריבים? תשמע, המשטרה תמיד אומרת שהיא עוקפת באופן שוויוני, ובסופו של דבר הגשתי שלוש תלונות על גניבה ועוד תלונה אחת על תקיפה. לבינתיים כל התלונות על הגניבה לא נענו, והתלונה על התקיפה... אתם ממש שכנים צמודים, נכון? מה זה? ממש שכנים צמודים. אתה לא מפחד? זה מה, האיומים, יש משהו, זה דבר יומיומי האירועים האלו? אנחנו חיים פה בגאווה, ברוך השם. לא, זה שאתה חי בגאווה ואנחנו מעריכים אותך. בתור יהודים גאים ולא... לא, בסדר גמור, אנחנו לא, אני ברור לי, אבל אני שואל אם האירועים האלה הם אירועים קבועים, כי אני רואה גם נשים פה וזה, וזה יכול... לצערי, בתקופת הקורונה התחיל ממש להתחמם, זריקות אבנים, שכן שלי ניסו לפני כמה ימים לדקור אותו בשכונה, ולצערי המשטרה, אתה רואה, סוגרת תיקים. אוזלת יד, תראה, משטרה זה כאילו... אני עזתי להגן על עצמי. אני מתלבט אם זה אוזלת יד או אכיפה בררנית. זאת אומרת, נגיד, אם המקרה הזה היה... אם אמיר אסכן היה, נגיד, אומר שמי שתקף אותו. תודה רבה. ההורים שהיא ואלה שהביאים... מה? אם זה היה הפוך, ברור לי שהייתי. אוקיי, אנחנו נעצור אותך לרגע. אנחנו, כלומר, הסיפור הזה, אנחנו נמשיך לעקוב אחריו. אוקיי. הבאנו אותו. אנחנו רוצים להבין מה המשטרה עושה. אבל עכשיו, ברשותך, ראש הממשלה בהצהרה, מהמטה הארצי בירושלים. בבקשה. שר הבט"פ, המפכ"ל, ניצב חכרוש, ואורח. אני שמח להודיע היום על צעד חשוב שאני עושה כדי לקדם את החברה הערבית. אני חייב להגיד שזה בא בעקבות מאמץ משותף שעשיתי יחד עם שר הבט"פ ושרים אחרים, עם יושב ראש המרכז השלטון המקומי ועם עשרות מנהיגים של יישובים ערבים. אנחנו ישבנו יחד במספר פגישות אחרי מאמץ גדול, והכנו, גיבשנו תוכנית שתחולל מהפכה אמיתית בחברה הערבית. כחלק מהתוכנית הזאת, שאני תכף אגע בכמה מחלקיה, ביקשו ראשי הרשויות דבר אחד. הם אמרו, אנחנו מבקשים שתמנה פרויקטור מיוחד מטעמך, שגם יעץ לך וגם יעזור לך לתכלל את הפעולות שחובקות את כל, בעצם את כל משרדי הממשלה. והתוכנית הזאת שאמורה לתת לא רק את הביטחון האישי, לא רק להבטיח את החיים, אלא גם את איכות החיים ואת כל המרכיבים של תחומי החיים ביישובים הערבים, של אזרחי ישראל הערבים, שהם חלק אינטגרלי מהחברה הישראלית. מי שיתכלל עבורי את המאמץ האדיר הזה כפרויקטור הוא ניצב בדימוס אהרון פרנקו, ראש השב"ס לשעבר. אהרון שירת בתפקידים בכירים במשטרה, ביניהם מפקד אגף קהילה ומשמר אזרחי ומפקד מחוז ירושלים. יצא לי לעבוד איתו, יצא לי להתרשם מהרצינות שלו, מהמקצועיות שלו, מההגינות שלו והאנושיות שלו. יש לו ניסיון מקצועי ומבצעי עשיר מאוד, ויש לו יחסים מעולים עם מנהיגים ביישובים הערבים. אהרון יתכלל את כל מאמצי הממשלה בתחומים השונים וידאג שיהיה תיאום מרבי ביניהם. לא רק בתחום של הביטחון האישי, אלא בכל הדברים שנובעים מהתחום הזה בעיקר, וזה כולל בעצם הכל. זה כולל את החינוך, את הרווחה, את הכלכלה, התעסוקה, הבריאות ועוד הרבה. הוא גם ידאג לכך שאנחנו נשלים את יתרת תוכנית החלטת 922, ש... הקצנו באמצעותה 15 מיליארד שקל לעשות את השינויים הגדולים בחברה הערבית. אנחנו רק עוד לא השלמנו אותה, ויש עוד תוספת, וגם את זה אתה, אהרון, תוכל, ואני בטוח שתעשה במיומנות, לדאוג שהכספים יגיעו ליעדם. בנוסף, אני מתכוון להקים ועדת שרים מיוחדת לחברה הערבית, שאני אעמוד בראשה. והוועדה הזאת תתכנס באופן קבוע, כדי לעקוב אחר יישום התוכנית שלנו לחברה הערבית. אנחנו גיבשנו שתי תוכניות, תוכנית אחת לטווח הקצר, טווח המיידי, ותוכנית אחרת גדולה מאוד לטווח הארוך. אני מחויב באופן אישי לביצוע התוכניות הללו, שיחד
נותנת לנו את האפשרות לחולל מהפכה בחברה הערבית. עכשיו, התוכנית המיידית כוללת איסוף נשק ביישובים הערבים, השקעת 100 מיליון שקל לבניית תחנות משטרה וכיבוי אש, תחנות משטרה בנוסף לתשע שהקמנו, ועוד תחנות כיבוי אש, הקמת מוסדות רווחה, הקמת צוות בראשות המל"ל למניעת זליגת אמצעי לחימה, אחת הבעיות הגדולות שנשק זולג, לצערי, גם מבסיסי צה"ל, ואנחנו חייבים לעצור את זה. הטמעת תוכנית למאבק באלימות במשפחה במגזר הערבי, וכמובן גם דברים רבים אחרים שכוללים חיזוק האכיפה הכלכלית ועוד הרבה מאוד משימות חשובות. אנחנו מדברים גם על השקעת 50 מיליון שקל ו-30 תקנים חדשים להקמת אגף חדש במשטרה לסיכול הפשיעה ו-3 יחידות כלכליות. אני מניח שאתה, שר הבט"פ, ותפרט על כך. אני מצפה ואני בטוח שכל שותפינו בממשלה תומכים בזה. אני חושב שהמציאות מחייבת פעולה, היא לא יכולה לחכות, ואני מצפה שנוכל להעביר זאת בממשלה, שיתמכו בזה, כדי שנוכל לצאת לדרך ביד. אני מחויב באופן אישי לביצוע המשימה הענקית הזאת, משימה שתשנה את חייהם של אזרחי ישראל הערבים. אני חושב שמשימה הזאת תעשה דבר נוסף, היא תיתן תקווה גדולה לעתיד לכל ילד וילדה ביישובים הערבים, לכולם. כולם צריכים וכולם יכולים להיות חלק אינטגרלי מסיפור ההצלחה שנקרא מדינת ישראל, וכך גם יהיה. תודה רבה לכם, ובהצלחה רבה לך, אהרון. הצלחתך באמת הצלחתנו, של כולנו. בבקשה, אהרון. נו, אל, מה אתה אומר? מה אתה אומר? כמה מנדטים עולים הציבור הערבי? אני חושב, תראה, אני לא רוצה להתנבא, ואני הראיתי לך, יש לי פה התנבאות על מפלגות הימין האחרות, ראית, לא נקריא אותם, ואחרי הבחירות אנחנו נקבע. אני חושב ששווה מנדט, מנדט וחצי מהציבור הערבי אולי יכול להגיע, אבל בלי שום קשר, הדבר הזה הוא בלתי אפשרי, אזרחים במדינת ישראל לא צריכים לחיות בפחד, לא צריכים לפחד מפרוטקשן ומרוצחים ברחובות, והדברים ברורים, וצריך לטפל בזה, וזה לא קשור לימין ושמאל, אנחנו מדינה מתוקנת, צריך להיות מטופל. איך אומרים אצלכם בטוויטר? פלוס אחד, מסכים איתי. פלוס אחד, ועכשיו, שמעת הסיפור של חברנו יאיר קיאטי שהותקף בביתו, עכשיו תשמע סיפור הפוך על הפוך, יעני, תשמע את הנגטיב. שלום לזמרה שלזינגר. שלום, שלום, שלום. עכשיו, הסיפור שלך, לא שלך, של הבת שלך, הוא מטורף. של הבת שלי. בואי תספרי לנו את הסיפור. אבל אחרון, מה קרה? יש לי ילדה מתוקה בת 17, לקחה מאוד קשה את הסיפור של הרצחו של אהוביה, השם ינקום דמו, והיא יצאה לכל הפגנה שהיא רק אז יכלה. אז רגע, זמרה, בואי נראה מה קרה באירוע. יצאה להפגנה, ובואי נראה מה קרה בהפגנה, בבקשה, בואו נסתכל. הוא מפחד ממך, הוא מפחד ממך, פיצי, אז הוא מפחד ממך, הבן, זהו, הפחד, זהו, פיצי, אתה כזה, פיצי. אוקיי, אז ראינו את הנערה, ביתך בת ה-17, קוראת לשוטר פיצי, ואז מקבלת מכות. ואז מה שקורה... היא הותקפה בברוטליות. כן, לא, ברור. ואנחנו התלוננו במחש. אבל לפני שהתלוננו במחש, הם הספיקו לעצור אותה ולחקור אותה בתחנת מודיעין. כן. אחרי זה אנחנו... על מה הם חקרו אותה? מה הטענה? תקיפת שוטר פיצי. על זה שהיא קרא לשוטר פיצי. ואז, אחרי שהתלוננו על המכות שהיא חטפה, אז כל אחד יודע ששוטר צריך להגיד לבן אדם על מה הוא עצור, איזה סעיף, איזה חוק עבר. שום דבר לא נאמר לי, אפילו לא יודע למה עוצרים אותה. פתאום מוצאת את עצמה עצורה בתחנת משטרה, והיא הייתה שם כמה וכמה שעות. אבל זמרה, התלוננתם למחש, למה אנו במחש? התלוננו, אחרי שהתלוננו במחש, חודש לאחר מכן, אנחנו מקבלים טלפון מחוקר בתחנת מודיעין, שהיא צריכה להגיע לחקירה שנייה.
והיא שאלה, למה? כבר חקרו אותי. אמרו, לא, צריך לחקור עוד פעם. זה בסך הכל מסע נקמה של המשטרה. פיצי. אנחנו מרגישים... זה לא יאומן. אנחנו זה לא, מרגישים זה... כמו ב- ב- במשטרה ב- ב- של, של מקומות לא אפלים. זה לא יאומן. של, של, זה פשוט להתעסק עם המאפיה. הם פשוט, לא הם, הם לקחו אותה אתמול לחקירה של 3 שעות, החוקרת צעקה אליה, הקניתה אותה, אמרה לה כמה ש... לא רק, היא דיברה אליה בלשון רבים, כן. אתם, כל הציבור שלכם, אתם מחפשים את המשטרה, כן. כאילו כן. היא כעסה על זה שהעזנו בכלל להגיד משהו לא טוב על המשטרה. כן, זמרה. אני שאלתי, זהו, די חקירות? היא אמרה, לא, יכול להיות שנביא אותה לחקירה שלישית. כן. והם בזבזו. כוח אדם, זמן, לא וכוח, יומן, וכסף. לא יאומן, אנחנו כדי... נעקוב אחרי הסיפור, זמרה שלזינגר. זה סיפור מטורף, קפקאי לחלוטין, אם כי מגוחך במידה מסוימת. אני מאוד מודה לך, בוא נראה את תגובת המשטרה. משטרת ישראל נמסר, בניגוד לניתן חקירת החשודה, נועלה במקצועיות ורגישות על ידי חוקרת בחירה, תוך שמירת כל זכויותיה כחשודה בפלילים, וללא קשר לטענותיה. במהלך החקירה הוצגו בפניה ממצאים מההפגנה שהובילו למעצרה ולחשדות המיוחסים לה. מדובר בטענות סרק, ובכוונתנו למצות את החקירה עד תומה, ולבצע את כל הפעולות הנדרשות במטרה להגיע לחקר האמת. נמשיך לאפשר לכל אדם את חופש המחאה בגבולות החוק, אולם לא נאפשר הפרת הסדר הציבורי בניגוד לחוק. תשמע, אתה יודע מה הכי מטורלל בסיפור הזה? פיצי. טוב שהיא לא אמרה לו, גלה. הכי קל בעולם עכשיו להגיד לך, בבלפור צועקים יותר, החרדים צועקים יותר, אבל זה קל, אתה יודע מה? זה טענה שנשאיר אותה לבית. קוראים להם נאצי. אני דבר אחד חייב להגיד. איך אני שומע על זה פעם ראשונה פה אצלך? איך זה לא פותח מהדורות? לא פותח. אייטם שלישי, רביעי, חמישי. תגיד לי. בשום מקום אחר בתקשורת, אני חייב, אומרים לי, חייב לצאת לפרסומות. וזה הטרלול הגדול. אבל עוד שנייה, אני אגיד לך מה. אני לא יודע בין כמה היית בהתנתקות, אבל אני כבר הייתי עיתונאי. 6,000 אנשים, נערים ונערות נעצרו. היה פה פגיעה בזכויות אדם ברמה בלתי נתפסת, על ידי שני אדונים. מני מזוז ושי ניצן, וכולם שתקו, שתלכן, אני בא ואומר, לכן אני בז לתקשורת, מאותו רגע אני בז לתקשורת הישראלית. אבל פה אתם חוקרים ילדה כי היא אמרה פיצי? לא פרסומות. חזרנו ומצטרף אלינו ידיד, שני ידידים. גם ינון מגל שאתה מדבר איתו, וגם השף פייגלין, אלן משה. שלום משה. אני אגיד לך למה הזמנתי אותך. אני פתחתי בתחילת השידור בקריאה להתחסן וכולי, כן, אני חושב שזה חשוב. ובגלל שאני כל כך מעריך את דעתך, באמת, לאורך שנים, אני מופתע, אני אפילו נדעם מזה שתפסת עמדת אנטי-חיסונים כזו. למה? מה קרה? קודם כל, העמדה שהיא לא עמדת אנטי-חיסונים. אני איפה שאני חושב שזה נכון, אני מתחסן, וגם עכשיו, אוכלוסייה שהיא בסיכון ממשי, והיא אוכלוסייה שמונה כיום כ-20% מאוכלוסיית המדינה, בהחלט השיקול להתחסן עושה שכל. אבל לקחת תרופה ניסיונית, ופייזר מודה שזו תרופה ניסיונית, והאישור של ה-FDA הוא אישור חירום לתרופה ניסיונית בלבד, שהניסוי איתה עוד יימשך שנתיים-שלוש, כן? ולתת אותה על כל תופעות הלוואי שעשויות להתפתח ממנה. כן, אבל אמרנו שלא נדבר מדעי. אמרנו שלא נדבר מדעי כי... שואל אותי. כן, לא, אני רוצה לדבר על המהות. אני אומר, במהות. כן, במהות. לקחת תרופה שאושרה כתרופה ניסיונית למצב חירום, ולתת אותה למי שאינו במצב חירום, אבל רוב העולם... רגע, הראל, תראה, קודם כל יש פה בעיה, כי העמדה הזאת היא עמדה נוראית, אבל מולך יושב איש קדוש שתרם כליה. למה? וזה צריך לבוא... שנייה. אז אני קודם כל רוצה להתחיל בזה שהתרומת כליה שלך היא דבר אדיר, והלוואי ויותר ויותר אנשים יעשו את זה. אבל קודם כל, מה שאתה אומר, אנחנו כבר רואים את אחוז ה... יש ירידה מאוד משמעותית בכמות החולים קשה בגילאים המאוחרים. זאת אומרת שהחיסון הזה, ניסיוני לא ניסיוני, הוא עוזר והוא מציל חיים. זאת אומרת, אין על זה מחלוקת. אז איך אתה יכול עם המשקל הציבורי הרב שלך לבוא ולתת עוד גפור למדורה הזאת, המסוכנת הזאת שקורית לאנשים, לא להתחסן? זה טירוף הדעת. הוא אשר אמרתי, אוכלוסייה שבסיכון ממשי, וצריך לתת את כל האינפורמציה לכל האזרחים, ומי שחש באמת בסיכון הזה ורוצה לקחת את זה, גם אם הוא לא באוכלוסייה הזאת, שייקח. אבל תן לכל האזרחים את מלוא האינפורמציה, עד כמה אתה באמת בסיכון, ואם אתה לא בסיכון, מה עשוי להתפתח
משה, אבל לא יודע. מהחיסון, אם תיקח אותו. כן, אבל אתה פוגע במאמץ. אבל אתה פוגע, בדיוק, זה כמו יש פה עניין של אווירה. שיורים עלינו, אתה מתחיל להגיד שנייה. אבל נכון שהמפקד אמר שצריך לסגת דרך פה, אבל יכול להיות שגם מצד שני צריך לבדוק את המשמעויות האפידמיולוגיות של המעבר התת-קרקעי ההוא. לא עושים את זה באמצע קרב, סליחה שאני מתערב פה בזה, באמצע ציוץ אני בכלל, אני לא קשור פה לעזור. אז חזור לציוצך, אבל הוא שאל שאלה טובה, אנחנו באמצע קרב, באמצע מלחמה. יש אנשים, יש אנשים שלא יודעים בדיוק, והם רואים את פייגלין ואומרים, זה איש רציני, זה איש שאני סומך עליו, והוא מאוד... הוא אומר לא להתחסן. ינון, חזור לציוצך, קודם כל, ובנחת. בכל זאת, אתה תוכל להקשיב לי, עונה לך לציוץ. אני מכתוב כדי, יש לי סימנטרה. הוא היה בסרט מטכ"ל. כן, בסדר גמור. כשהתחלתי, כשהחל את הדבר הזה בחודש מרץ, אמרתי בדיוק כמוך. יש מפקד, יש כאן מלחמה, צריך לעשות מה שהוא אומר. בינתיים, כשאתה מסתכל על לאן המפקד הזה, כשאני מדבר על המפקד הזה, אני לא מדבר על ראש הממשלה. כל המערכת, אני הוביל את מדינת ישראל, כן? היום פורסם בין 12, היום, אתה יודע, עכשיו כבר מתחילים להבין, גם בתקשורת הכללית, אוקיי, שיש פה איזושהי פלטה לא נורמלית. לא, לא, אתה לא... רגע, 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 אתה רוצה שאני אענה? טוב, משפט... הוא התפרס צעק, אז תן לי לענות. כן, משפט סיום, כן, אני נותן לך את הסיום. משפט סיום, בסדר. כי אנחנו מה, זה טלוויזיה. אז אני אומר לסדר גמור. מדינת ישראל, כדי להרוג את הקורונה, ירתה לעצמה בבטן. אז אתה יכול להגיד את זה על כל העולם המערבי. נכון. אוקיי. נכון. ישנו מספר כבר לא כזה מצומצם, כמו פלורידה. אתה יודע מה? בוא נחכה, בוא נחכה עוד שבועיים. בוא נראה, ואז תבוא לפה עוד פעם ונראה שנהיה עוד יותר חכמים. אוקיי, אתה יודע מה? ואני נשמע אותך. אני אמרתי לך, אני הבאתי אותך כי אני ממש... נדעמתי כשתפסת את העמדה הזאת, אבל... אני גם לא מכיר מומחים שאומרים אותה. אני לא מכיר מומחים רפואיים שאומרים אותה. אז אני מציע לך, אז אני מציע לך להיכנס לאתר שלי. למרות שהזויים יש תמיד. טוב. סליחה, זהו. אחד, משפט אחרון. משפט אחרון. אני במשך 3 שעות, אני מראיין מומחית לחיסונים. אבל לא, היא לא מומחית, היא מומחית להמטולוגיה, מיכל הרן. היא לא מומחית לחיסונים. היא חוקרת חיסונים. אוקיי, אנחנו נחזור לפה. לא שבועיים. 3 שעות. עכשיו, שהמליצו על המודל השוודי, ראיתי מומחים. שהמליצו על המודל השוודי. חברים, יהיה לכם נושא לפטריוטים. לא, לא. זאת הציוץ. המודל השוודי היא. תודה רבה למשה פייגלין. תודה רבה ליהודה. תודה רבה. רגל חושה שלזינגר. ותודה לך, ינון, יש לך תוכנית עוד מעט. יש לי תוכנית. יש לך תוכנית? תודה שהזמנת אותי לדבר עליה. יפה, לא, כאילו, אתה מתווכח לי עם המרואיין, עכשיו הוא יחס עליו. המודל השוודי הצליח, הצליח כמו... הם מודים, הם השוודים מודים שהמודל השוודי... אנחנו עוברים למודל שקוראים לו, אני הולך הביתה, צ'או.